Alona? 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 Like a pet? Like a doggy? Yes. תודה רבה. תודה. כיף? חזק? חזק. יפה. עוד אחד. עוד אחד. עוד אחד. ניפיס? לא, לא, לא. ניפיס? חבדיפיס? קפדיפיס? היא מאוד דווקא נותן ביסים. באוכל באופן מפתיע היא דווקא מאוד עושה שרינג. שרינג, שרינג, יש שרינג. בתירס? דרגר אחד לי, דרגר אחד לך. היום היא יותר בלונדה. יותר ספיישל. אלונה, אלונה, נאכל יפה. יופי. צ'יז. צ'יז. צ'יז, בלי היד, תעשי צ'יז בלי היד. צ'יז. עוד אחד, עוד אחד, אחרון. תיק את הווידאו פרסט. יופי. בסדר. מה יש לך? תיבה לראות לי מה יש לך? אני הכנתי את זה בסקרופי שעשיתי. מה, את הקאבוס?